שלום, כאן סופר עם סרטון חדש על חברות בפוקימון גו. אז בדרגה הראשונה, כמו שראיתם, אפשר לעשות טרייד, שזה להחליף. אני יכול לתת למישהו פוקימון אחד והוא ייתן לי פוקימון אחר. בדרגה השנייה אפשר לעשות טרייד שיעלה פחות סטארדסט. זה אומר שיהיה, אם אני אעשה טרייד מיוחד שזה אגדי אל אגדי, זה יעלה 800 אלף. וגם בקרבות, אם אנחנו נעבוד ביחד, ההתקפה שלנו תהיה חזקה יותר, וגם נקבל עוד פה כדור אחד אם אנחנו ביחד באותו רייד. בדרגה השלישית אפשר להשיג רייד שעולה הרבה פחות. זה יעלה 80 אלף אם אני מחליף אגדי על אגדי או שייני על שייני או שייני על אגדי, וגם זה תהיו חזקים יותר ברייידים, תהיה לכם עוד בונוס להתקפה. אם אתם נלחמים ברייד ואתם תופסים את הפוקימון, יהיה לכם שתי פוקדורים יותר במקום אחד. בדרגה הרביעית הטריידים יעלו 40 אלף שזה הרבה פחות, ואם אתם נלחמים בג'ים או ברייד יהיה לכם פי 3 התקפה יותר חזקה ו4 פוקדורים. תודה שצפיתם, פגש בסרטון הבא.